אישה אחת גרה בתוך אבטיח גדול נורא היו לה שני ספרפים מכיסא ומנורה היא חתכה לחלון וחצבה לסלון וטלתה שם תמונה והכניסה ארון וחתו שיצאו עכברים היא גידלה בפינה ופתאום נסתיימה העונה לאותה האישה לחפש לדירה חדשה היא חקרה שאלה לא מצאה שום דבר רק חדרות בתוך גזר ארוך ארוך אבל צר מעכשיו לא היה לה מקום לסלון לא לא חתכה מחצית הארון ויכניסה רק רבע כיסא וחתול ושרפרף מעצמה היא בקושי הצליחה לדחוק את האף אישה אחת גרה בתוך אבטיח גדול נורא היו לה שני שרפרפים מכיסא ומנורה חתכה לחלון וחצבה לסלון וטלתה שם תמונה והכניסה ארון וחתו שיצאו עכברים היא גידלה בפינה ופתאום הסתיימה העונה נה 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 הלכה לאותה האישה לחפש לדירה חדשה היא חקרה שאלה לא מצאה שום דבר רק חדרון בתוך גזר ארוך, ארוך אבל צר מעכשיו לא היה לה מקום לסלון לא, לא, לא ולכן היא חתכה מחצית הארון והכניסה רק רבע כיסא וחתול ושפרה מעצמה היא בקושי הצליחה לדחוק את האף טירי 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 טירי